תודה לעידה, ואנחנו נסגור את החלק המרגש הזה עם מישהו שלא כל כך צריך להציג לדעתי, כן? הדובר האחרון בחלק הזה, יצירתו כל כך כרוכה בעבותות בתרבות העברית ופרוסה על כמעט 7 עשורים. אני שמחה להזמין לבמה את האחד והיחיד, דוקטור דן אלמגור. דן... דן תרם לנו רשות פרסום לכתבי אביו זאב אלבלינגר, והיה הראשון שתרם לנו רשות פרסום לכתביו בעודו בחיים. אנחנו מקווים לחנוך את אגף אלמגור עוד השנה. תודה לכולכם. כל פעם שאני בא לכאן לפגישות של המקלידים, של המתנדבים, אני באמת נפעם, ממש נפעם. זאת אומרת, מה שהיה, הצחיק אותי כמעט קודם במחצית הראשונה, שכשאמרו שאני תרמתי את כל מכלול יצירתי לפרויקט בן יהודה, היו מחיאות כפיים. אתם צריכים לקבל את מחיאות הכפיים. אני צריך להיות אסיר תודה לכם, כל סופר עברי. אלה שכבר לא חיים ולא יודעים, אבל אלה שחיים היום ויודעים כמה קשה לשמור, לשמר כל דבר, ואם גם יוצא ספר, אז מי יודע כמה ממנו יישמר וכמה ספרים. זאת באמת אסירות תודה מופלאה שלנו, וכל דבר הייתה שאני ואסף היו אצלי, יש 4 חדרים מלאים של הארכיון שלי, ואני תורם אותם ממש באהבה גדולה ובתקווה, כי אני יודע שרק כך חלק גדול מהדברים יישמרו. אולי לא כולם חשובים, אולי לא כולם יעניינו אנשים, אבל לפחות הם יימצאו במקום ולא על מדפים בדירה אחת, שמי יודע אם תהיה על ההשגה. אז לכן באמת מן הבחינה הזאת, בשמם של אלה המעטים שכבר תרמו בחייהם את עזבונם, ובשם כל אלה שכדאי לפנות אליהם, ואני גם בכאן רוצה להוסיף את הדבר הזה, דיברו גם אסף וגם שני על הצורך, ויש שם קופסה לתרומות, אבל איפה היום מוסדות המדינה, איפה מפעל הפיס עם המיליונים של המיליונים שמפזרים על דברים חשובים יותר וחשובים פחות? מדוע לא יכולים לסייע למפעל הזה? ויש כאן כל האנשים באמת המתנדבים. אני דיברתי עם נורית, אנחנו נעשה עכשיו מאמץ בקרב חברים ואנשים מוכרים אחרים כדי לשכנע מוסדות ובראשם מפעל הפיס לעזור, כדי שבאמת כל הבעיה הכלכלית הזאת לא תהיה בידיכם. אני רוצה לומר עוד דבר אחד שמרגש אותי ונראה לי תמוע ביותר. העובדה שעזבונו של אבי זאב אלבלינגר מופיע כאן, מופיע בין הרשימות וכדומה. אולי מכל האנשים שיש ושהזכרנו היום, אבא שלי לא היה סופר מקצועי, אבא שלי לא היה סופר או משורר מוכר. בסך הכל בימי חייו הוא פרסם בדפוס שני, זאת אומרת אנחנו עזרנו לו עוד בחייו לפרסם 2 ספרי ילדים. אבל הוא היה דמות שאני רק בכמה מילים רוצה להדגיש, ולכן אני באמת כל כך אסיר תודה לפרויקט בן יהודה. אני אשתדל לקצר בכל זה. אבי נולד ב-1904, בשנה שבה מת הרצל, נולד בוורשה, לכן גם קראו לו זאב, והוא היה מראשוני, מהקבוצה הראשונה, הגרעין הראשון של השומר הצעיר, בקן בוורשה, יחד עם כמה מן הגדולים. בתוך כל החבורה של השומר הצעיר, היה מדריך אחד מאוד חריזמטי, שהוא אסף אליו 7 תלמידים צעירים, ואמר, אנחנו, השומר הצעיר כבר אומר, זו תנועה קפיטליסטית, כבר תנועה מקולקלת, זה היה כשהיא הייתה בת 2, אבל אני בתוך זה, אני סשה, שצ'ופה קראו לו, אני אכין אתכם לקראת הציונות והסוציאליזם האמיתי. ושבעת הבחורים הצעירים האלה, שביניהם היה גם, היה אבי, היה אחיו של אבי, היה הדוד ואחרים, הלכו אחריו באש ובמים. הם למדו בבוקר בגימנסיה פולנית. הם למדו אחרי הצהריים בגימנסיה עברית. בערב הם באו לשומר הצעיר וקיבלו את הפעולות הראשונות, ואז רק בערב מאוחר יותר סשה כינס אותם ואמר, עכשיו תשמעו את האמת על הציונות ועל הסוציאליזם. והם ממש הלכו אחריו. בשעתו הוא שלח את כולם ללכת ללמוד. הוא אמר, זה לא מספיק כל תעודות בגרות שתעשו, כל אחד מכם ברגע שסיימו את הגימנסיה, אתם הולכים עכשיו 2 ללמוד עבודות כפיים. הוא בחר, אבא שלי סנדלר, אחר יהיה רצען, השלישי יהיה נגר, והם בערב הלכו ולמדו, וכשהם סיימו את כל זה, הוא אמר, עכשיו אנחנו עולים על אונייה ועולים לארץ ישראל.
הם היו מאנשי העלייה השלישית, הם היו בגדוד העבודה, הם היו בעמק, ואז אחרי כמה שנים הוא אמר, זהו, עכשיו אני שולח, מחלק לכם מקצועות אקדמיים, לא מספיק רק להיות בעלי מלאכה, וחילק את שבעתם. כל אחד אמר, אתה תיסע ללמוד רפואה, אתה תיסע ללמוד הנדסה, אבא שלי בחר בחקלאות אגרונומיה, והם נסעו, כל השבעה נסעו ב4-5 שנים ברחבי אירופה, אבי המקום היחידי שיכול היה לקבל פליט יהודי מפולניה שכבר הסגיר את הדרכון הפולני שלו, היה אלג'יר, אז אבא שלי למד באלג'יר, למד אגרונומיה, עבד 2-3 אחר כך בשדות של מצרים, אבל הם היו מתכתבים כל הזמן, והם היו שולחים מכתבים, וכולם, כולם, עלו לארץ אחר כך. כולם הקימו כאן משפחות והיו, עבדו במקצועם, כל אחד במקצועו שלו, עד יומם האחרון, כל אחד היו לו שני ילדים, אני הייתי הבכיר, הבן הבכיר בקבוצה של ה-14, אחריי בנות, ובסוף בסוף עוד בן אחד. ואנחנו פשוט, למה אני מספר את זה? כי אבי היה איש עבודה, הוא היה קם ב5 בבוקר, הוא לא רצה, המשפחה רצתה לתת לו חלק מהפרדס של הדודים, פרדס גדול עד נס ציונה, בתור סוציאליסט שאומר, צעיר אומר, אני לא רוצה להיות בעל רכוש, אני אעבוד, והוא עבד שנים, כל יום, מ-6 בבוקר היה הולך 10-12 קילומטר לפרדס, הולך בפרדס 10 קילומטר, חוזר, ואז היה מתיישב בלילות בדירתנו הקטנה של שני החדרים ברחובות, היה כותב שירים, 6 שפות הוא ידע וב6 שפות הוא כתב, היה מתרגם, היה כותב סיפורי ילדים, הוא כתב לי פזמונים ושירים שאני בבית הספר, בקבלת שבת, בכיתה א' ב' ג', אני הייתי קורא. ואז יום אחד הוא בא ואמר, דני, אני נורא עייף, אמרתי, אז מחר, יום חמישי בערב. אז הוא אומר, תכתוב אתה, אמרתי, אני לא יודע לכתוב שירים. הוא אומר, אתה תדע, שב, אתה יודע. וכך בעצם הוא דחף אותי, והשיר הראשון שאני קראתי, שלי היה לכיתה ב' לקבלת שבת. אבל הוא ליווה אותי, ליווה אותי, והוא היה יושב, אני הייתי פשוט משתאה איך לאדם הזה, שלא היה אדם בריא, איך לאדם הזה היו הכוחות אחרי עבודה המפרכת בפרדס, בגינה שהוא עבד, בחקלאות, לשבת לילות שלמים ולכתוב סיפורים ולתרגם סיפורים ולתרגם שירים שכתבו הפולנים על השואה ולתרגם מי, ולמד ספרדית כדי לתרגם ספרדית וידע אנגלית וידע צרפתית וידע גרמנית ואני הילד הקטן בחדר השני צופה בו ויודע שהוא עוד מעט צריך לקום כבר ללכת לעבודה בפרדס. למה אני מספר את זה? לא רק מפני שזה באמת דמות, בעיניי דמות מופת, אלא מפני שפרויקט בן יהודה הסכים, אני רק, שאני בא אליי ואני הראיתי למדתי, תראי, כל המדפים האלה הם גדולים של זה, אבל פה יש שני מדפים של אבא שלי ואמר, גם אותם אנחנו רוצים. ואני יודע, חלק מכם כבר אולי קיבלו וחלק אולי כבר הקלידו את סיפוריו. העובדה שה... מוסד המדהים הזה של פרויקט בן יהודה היום גם קולט אליו, לא רק סופרים מפורסמים, אבא שלי היה הכי פחות מפורסם כמובן ברשימה שאנחנו ראינו, אבל אדם חובב ספרות, אדם שידע והעריך ספרות וכתב שירים, סיפורים, מערכונים, לא כולם גדולים, גם לא הדברים שאני כתבתי כולם מסעירים, אבל הדבר הזה שפרויקט בן יהודה היום מאמץ גם חלוצים כמוהו, הוא בעיניי באמת אחד הדברים שאתם ראויים לתודה ולהערכת כולנו. הייתי ברצון נשאר עכשיו לשמוע את החלק השני, אבל נורית ואני צריכים לעזוב. אנחנו בני אותו גיל, אנחנו בני המחזור הראשון של אוניברסיטת תל אביב, שהחל עוד באבו כביר, שם ליד המכון הפתולוגי, שם למדנו שנינו יחד, ואנחנו היום צריכים לעזוב כל אחד מסיבותיו שלו. אני באים אליי היום שתי נכדות לבקר אותנו מחול, ונורית, זה כבר לא נכדות, זה נינים, יש לה היום לטפל בנינים. אז לכן, אני בטוח שתסלחו לנו, אבל תאמינו לי שאנחנו, כל מה שנוכל לעשות, לעזור לכם, כי אתם באמת עוזרים לנו ועוזרים לכל מה שהספרות יקרה בו, נעשה, נשתדל גם אצל כל מיני גופים להשיג תקציבים ולשכנע חברים שלנו להפקיד בחייהם, לא לחכות שמישהו פעם יוציא ספר, כל כתבי וכדומה, זה כבר לא יקרה, יקרה במקרים בודדים מאוד, וסופרים באמת יחידים, אבל כדי לשמר את הדברים, ושוב, מעומק ליבי, תודה רבה לך. תודה רבה לדן.